כמעט ערב טוב לחבר הכנסת עופר כסיף מהרשימה המשותפת. אדוני, אתמול אמרת כי חיילי צהל הם נאצים, שטרוריסטים הפלסטינים הם פרטיזנים, ושפגיעה בחיילי צהל היא עניין לגיטימי בגלל שאנחנו עושים לפלסטינים מה שהנאצים עשו לנו. והאמת, כבר התרגלנו לצערנו. אבל למרות שאנחנו התרגלנו, הדבר המסוכן ביותר בדבריך, הוא שיש להם אוזניים חפצות ופיות משתמשים בחוץ, בקרב אויבינו ובקרב זוממי שואתנו השנייה. הנה, לפני מספר שבועות עמד ז'אן דארק מהמוקטעה, אבו מאזן, על אדמת גרמניה, וטען שישראל ביצעה 50 שעות בעם הפלסטיני. 50, לא אחת. אתמול אמר נשיא איראן, איברהים ראיסי, בריאיון לטלוויזיה האמריקאית, לתוכנית 60 Minutes, כי יש לבקש מהיסטוריונים לחקור אם השואה באמת התקיימה. ואם אתה חושב שאין קשר בין הכחשת השואה של הפלסטינים והאיראנים להכחשת השואה שלך, אז אתה טועה טעות קשה. למעשה, אחת הסיבות שמכחיש שואה עם דוקטורט בנושא, אבו מאזן כאמור, ונשיא המדינה שקוראת בגלוי להשמדתי והשמדתך, מרשים לעצמם להמשיך ולבזות את השואה ולגמד אותה, אחת הסיבות המרכזיות לכך היא הרוח הגבית שהם מקבלים ממכחישי שואה, ישראלים ויהודים, כמוך וכמו זהב הגלון. אם היהודי מכחיש שואה, אומר אבו מאזן לעצמו, למה שאני לא? אם הישראלי טוען שצהל הוא כמו הגסטאפו והוורמאכט והאס-אס, אומר נשיא איראן לעצמו, למה שאני לא אטען את אותה הטענה בדיוק? לא נטריח אותך ואת האבו מאזנים והאיברהים ראיסים ביותר מדי עובדות היסטוריות, כי ממילא אינכם מתעניינים באמת שאינה משרתת אתכם, אבל נזכיר לדוגמה שבלילה אחד בבאבי יאר שבאוקראינה קראו לעצמם 35,000 יהודים קבר אחים, הקבר שלהם, לתוכו נפלו לאחר שהוצאו להורג במכונות יריעה. בסך הכל חיסלו הנאצים ומשתפי הפעולה האוקראינים שלהם כ-100,000 יהודים בטווח של 72 שעות בערך. גש לגוגל, כסיף, גש לספריית האוניברסיטה, גש לארכיון של בצלם. היוועץ במומחים הכי קיצוניים להיסטוריה פלסטינית ותמצא לי אדם אחד שיאמר לי שמאז העלייה הראשונה 1882 ועד ימינו התקרב מספר הקורבנות בסכסוך הזה כולו ל-100,000. ב-140 שנים, כן? ואני מדבר על לילה אחד, או יותר נכון, שלושה ימים באוקראינה, בסך הכל נאמר, אוקיי? בהם נטבחו יותר יהודים מאשר נהרגו ישראלים, פלסטינים, וגם חיילים ואזרחים של מדינות אחריות ב-140 שנות סכסוך כאן בישראל. 72 שעות, ידידי. למעשה, גם אם נוסיף את כל הקורבנות של העימות הערבי, היהודי בכלל, נספור את הכל. מאז 1882 לא נתקרב אפילו למספר 100,000. עופר, זה קנה המידה של האירוע בבאבי יאר בלבד. רק בבאבי יאר. כסיף, אני מניח שאתה יודע שיש חוק מפורש שחוקקה הכנסת בשנת 2014 שתכליתו הגנה על זכר השואה מפני בריונים מילוליים כמוך. חצי שנה מאסר וקנס כספי. זה העונש. אני יודע כמובן שאתה נהנה מחסינות פרלמנטרית אשר מאפשרת לך להקות שוטרים ולתקוף חיילים, על הדרך גם להכחיש שואה. לזה אתה קורא פעילות למען השלום. הבדיחה. הבדיחה שאתה כסיף, אבל בדיחות בצד. הגיע הזמן שישראל כמדינה תגן על אחד מערכיה החשובים ביותר, זכר השואה, ותפעיל את החוק שחוקקה, במיוחד לצורך כך, כי יש בינינו עדיין אנשים חיים שפגשו את הנאצים, וראו וחוו את הזוועות על בשרם, וילדיהם ונכדיהם שירתו בצהל, ואולי אפילו נפלו במלחמות כאן. אז בשבילם, וגם בשמם, הגיע הזמן להפעיל את החוק הישראלי נגדך. ונגד זהב הגלעון, וחוקי נירנברג, ודימויי הרכבות שלה. וגם נגד חבר הכנסת הערביים מסיעתך, שמשתמשים במילה הנאצי, בתדירות ברופא משפחה, משתמש בסטטוסקופ. כן, באמת שכבר הגיע הזמן לשים לזה סוף, כי שתיקה במקרה שלך מכשירה את הדוקטורט הבא של אבו מאזן, ואת הכחשת השואה הפומבית הבאה של נשיא איראן. תרצה או לא כסיף, אבל אתה מסייע לאויבים הכי גרועים שלנו לפגוע ולחלל ולהחליש את הטיעון ההיסטורי הכי חזק שלנו במאה ה-20. וזה מזיק מאוד למדינה הזאת. והגיע הזמן שהיא תתחיל להגן על עצמה מפניך ומפני דומיך, באמצעים חוקיים כמובן. כי הנזק של פעולותיכם כבר מורגש מאוד בחוץ. איננו הרואות כאמור. אז כמו שאתה זועק בשביל הפלסטינים, אני זועק בשביל סבי ואחיו מצד אמא, וסבי מצד אבא שנרצחו ביאסי, רומניה. ובשם אבי ואמי, זכרם לברכה, שהסתתרו באורוות ובמרתפים במשך שנים, כשהיו רק ילדים.
ואשר ראו את בני משפחותיהם נרצחים לנגד עיניהם, וגם בשביל עוד 6 מיליונים שעצמותיהם יבשו כבר, אבל דמם עדיין מבעבע, זיכרון חם באדמה. יש בינינו כמה כסיף שלא שכחו את מה שאתה וגלאון הפכתם למילים של משחק בפוליטיקת השנאה העצמית הפתולוגית שלכם. אז בשבילם ובשמם של האנשים הללו אני מדבר. ובשמם אני מבקש להפעיל את החוק הישראלי שחוקק כדי להגן על זכרם ועל שמם. כמעט ערב טוב לך כסיף ותתבייש. בשמם של המיליונים שדמם אתה מטמא ומבזה, תתבייש. אם אתה בכלל מסוגל לחוש בושה, עופר כסיף. טוב, חייב לדעת שהנושא הזה מרגיז אותי כבר הרבה מאוד שנים. חברי כנסת שעושים שימוש באמת פוליטי מכוער מאוד בשואה, בניגוד לחוק, ופשוט פוגעים לחלוטין בנו, במדינה הזאת, בזכר של הקורבנות, וגם באמת באחד הנכסים המשמעותיים ביותר שיש למדינה הזאת מאז שהיא נוסדה, והוא זכר השואה. אחד מהצדקות המשמעותיות ביותר שלנו בינלאומית מוסרית היא השואה, והאנשים האלה פשוט עושים ממנה תיארה. אי אפשר פשוט לעמוד מנגד.